אנחנו ממשיכים בספר שלנו. בנתיבות ישראל, בהוצאה הישנה. לנתיבות ישראל כף זין. כף זין שורה 7. וכמו אז, כן, אנחנו מדברים כאן על תשובת האמונה השלמה. ואיך להחזיר בתשובה את עם ישראל לאמונה שלמה. אמנם גם אמונה חלקית זה טוב, הלוואי, אבל זה לא מציאותי. על פי הכרת עם ישראל, או אמונה שלמה, או שום דבר. ואכן, המצבים מאוד מסובכים בעם ישראל, גם מבחינה רוחנית וגם מבחינה פוליטית עם הגויים, במיוחד אז בשנת תש, שזה השואה. מאוד מסובך. וכמובן הדברים נכתבו לא רק בשנת תש, אלא גם לימינו, כי הספר הודפס בשנת תפשין למתת, וזה עדיין מתאים לנו, כמו שהוא מגדיר בספר הזה בדף סמך ה, שורה 4, הוא מגדיר את הרב קוק מורה הדור והדורות. זאת אומרת, יש גדול הדור או גדולי הדור, יש גדול דורות. רש"י הוא גדול דורות, גם הרמב״ם, זה ברור, לא רק בשביל הדור שלו. גם הרב צודה הוא מורה הדור שלו בדורות. איך הוא יודע מה יהיה בדור שלנו? חכם עדיף מדוד. אבל איך אפשר להבין חכם עדיף מנביא? נביא, השם אומר לו, חכם, איך הוא יכול לדעת מה יהיה, מה אכל? הוא מכיר חוק המציאות. למשל, אני מנבא שזה ייפול. למה? כי אני מכיר חוק הכביתה. אז החכם, הוא מכיר חוק המציאות. מאיפה הוא מכיר חוק המציאות? מהנביאים. מהנביאים ממשה. ומשה מסיני. כמובן, הכרת חוקי המציאות זה
זה לא מאפשר לדעת כל פרט ופרט. אבל לא מדובר על פרט ופרט, מדובר פה במהלכים של 100 שנה, 200 שנה, אולי עוד 100 שנים. אז הוא מסביר שמה שיחזיר עם ישראל בתשובה, כמובן אפשר לתת שיעורים, אנחנו בעד שיעורים, חייבים, אבל בעיקר זה השיבה לארץ. זה מה שירפא את עם ישראל. ואז פה שורה 7, וכמו אז, בקבלתו אז, וכמו אז, בקבלתו את התורה האלוקית, מת השם מן השמיים בתחתית אותו ההר המיועד לכך, אחרי הוצאה מבית העבדים ולפני אהבה אל הארץ, כן אתה הולך וחוזר הוא אל הארץ מדבר השם אשר על פני תבל לשבט ולחסד, מתוך רז הכיוון הנשמתי אל מול הציווי האלוקי, הידי הקדמת נעשה לנשמע, מתוך החלטת הסגולה האלוקית של ייעוד החיים על ידי כפיית ההר כגיגית. זה ברור. כדי להבין את הרב ציודה צריך לקמת את המסך. זה בעברית רגילה, אבל צריך להתאמץ. אז הוא אומר, נסכם בכמה מילים, אחר כך נקרא. הביטחון שלנו, שעם ישראל יחזור בתשובה. איך אתה יודע? כמובן, אפשר לומר, השם יעשה נס. היד השם לא תקצר לעשות נס. טוב, אבל אין סומכים על הנס. זה לא פותר אותנו. ובמיוחד שהקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים נגד הבחירה החופשית. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל הוא יכול לעשות נס, יכול לעשות מה שהוא רוצה. הוא רוצה לעשות נס, קרית ים סוף וכן הלאה, שמש בגבעון דום. אבל הוא לא עושה נס. אדם צדיק עובר לרשע. אדם רשע עובר לצדיק. הוא יכול, הוא לא רוצה. זה הבחירה החופשית. הוא לא מתערב בבחירה החופשית. כן. מה? לכלל אין בחירה חופשית. אז זה נראה עוד מעט. אז הוא לא מתערב בבחירה החופשית של האדם. כמו שכתוב, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אם אתה גבוה, נמוך, אני עשיר, הכל בידי שמיים. אבל יראת שמיים, או במילים שלנו בחירה חופשית, בחירה, זה בידי. אז אם זה בידינו, זה איך אפשר לסמוך עלינו? אבל הבחירה שלנו, יראת השמיים שלנו, היא בידינו. אבל המהות שלנו היא לא בידינו. אין לך בחירה חופשית להיות בן אדם או לא. יש לך הבחירה חופשית אם להתנהג כמו בן אדם או לא. אתה יכול להתנהג כמו פרא אדם, כמו חיה, חיה טרף, חיה שבאדם. אבל אין לך הבחירה חופשית לא להיות בן אדם. ולכן, כמה שאדם, לא בדקה מישראל, האדם יסתה, ישבש, בסוף הוא לא יוכל לעמוד נגד טבעו.
ובסוף הוא יצטרך להיות, להתנהג כמו בן אדם. אותו דבר עם ישראל, חוטאים פושעים, ידוע. חורבן ראשון, חורבן שני, הכל ידוע. היום מלא אנשים, לא ירא שמיים, ידוע, הכל ידוע. אבל יש גבול כמה אפשר ללכת נגד הטבע. הטבע שזה ייפול. הנה, אני מחזיק, זה לא נפל. שאלה כמה זמן יהיה לך כוח להחזיק? יום, יומיים, שלוש. בסוף זה ייפול. אולי אפשר להרוס את הטבע. זה יכול להיות. ואז מה הקדוש ברוך הוא עושה? חורבן. מבול. כל המין האנושי הושחת. ללא תקנה. משה, נוח היה מדבר, חבר'ה תחזרו בתשובה. הקדוש ברוך הוא נתן 120 שנה לבנות את הטבע. ואנשים היו באים, שואלים אותו מה צריך להיות, יהיה מבול, תחזרו בתשובה. לא חזרו בתשובה, מבול. אז אולי הקדוש ברוך הוא יביא עוד מבול. לא, קרת ברית. קשת ברית, הוא לא מביא עוד מבול. יכול להביא מבול מקומי, סדום. זה כן. אבל לא על כל העולם. אבל אמרנו שיש ברירה חופשית. כן, אבל התקדמנו. הטבע נעשה כל כך חזק שלא יהיה דבר שיצריך מבול. על כל המין האנושי. חלק כן. כמו סדום. אותו דבר, עם ישראל. נהרס הטבע. אדם יכול להרוס את הטבע. הוא מעשן, מעשן, מעשן. אז שזה הטבע שלו לשן. הוא לא יכול לצאת מזה. הוא לא יכול. הוא יכול, אבל בפועל, המעשנים, לא זוכר אחוזים, 99% לא מפסיקים. עובדה. וגם הריאות מצופות בזפת, ואין לנו תרופה עד היום לנקות את זה. הרסת הטבע. החורבן בית ראשון, חורבן בית שני. אבל עכשיו, הטבע כבר חדר, ולא יהיה חורבן בית שלישי. המדינה הזאת, היא לא תחריב. יכול להיות צרות, כן. גם יש צרות. אבל לא חורבן. כל זה בזכות הטבע הישראלי, מה שאמרת. לכלל אין ברירה חופשית. אבל לפרט יש ברירה חופשית. אם להיות כמו הכלל, או לא להיות כמו הכלל. הבנו, במילים פשוטות. עכשיו במילים עמוקות, כאן. וכמו אז, כמו מתן תורה, כך היום. מתן תורה שלישי. מתן תורה, חורבן בית ראשון, מתן תורה שני, חזרנו בתשובה, חורבן, מתן תורה שלישי. עכשיו, שלישי ואחרון. אפשר לקרוא לזה מתן תורה שלישי, אפשר לקרוא לזה תשובת האמונה השלמה. כמו אז, בקבלתו, עם ישראל, את התורה האלוהית ואת השם מן השמיים. כן, התורה היא שמית. התורה היא לא המצאה של בני אדם, כפי מה שנוח להם. בתחתית אותו ההר, המיועד לכך. מה זה בתחתית אותו ההר? מה זה משנה אם זה תחתית או לא תחתית? מה זה משנה אם זה אותו ההר או לא אותו ההר? תחתית הכוונה כפה למח כגיגית.
אם אתם מקיימים את התורה, כן, אם לא, תמותו. נו, אז זה התערבות בבחירה חופשית. עוד מעט נראה. אותו ההר המיועד, זאת אומרת, זה לא שריבונו של עולם ברא את העולם, ברא את האדם, ואמר, איי, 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 אדם, אדם, זה מאכזב, זה מאכזב. או, רעיון יצירתי. ניתן להם תורה. הילד הקטן הזה, הוא מתנהג לו יפה. ניתן לו מורה פרטי שילמד אותו תורה. ניתן לו חונך, כמו שנקרא לך אותו. לא. זה מתוכנן מראש שנקבל תורה. כלומר, קבלת התורה היא שייכת לסדר המציאות. לסדר המציאות של העולם ולסדר המציאות של עם ישראל. לא בגלל שאנחנו קיבלנו תורה ומקבלים תורה אנחנו עם ישראל, אלא בגלל שאנחנו עם ישראל, אנחנו מקבלים את התורה שמתאימה לטבע של עם ישראל. כמו שכתוב, אשר בחר בנו מכל עמים ונתן לנו את תורתו. ולא הפוך, אשר נתן לנו את תורתו, קיבל את תורה, מתוך כך בחר בנו מכל עמים. כי אם נתן לנו את תורתו, הוא בחר בנו מכל עמים, אם אנחנו מפסיקים ללמוד תורה, לשמור תורה, אנחנו כבר לא בחר בנו מכל עמים. נגמר. שזה הטיעון הראשי של התיאולוגיה הנוצרית. כיוון שחטאנו, כבר לא בחר בנו מכל עמים. אז מי בחר? הם, כי הם חמודים. מה שנקרא תורת ההחלפה. לא, בחר בנו מכל עמים. לכן נתן תורה. שומרים תורה, מעולה. לא שומרים תורה, מכות. אבל זה לא דבר שישתנה כמו אז בקבלתו את התורה האלוקית מאת השם מן השמיים בתחתית אותו הר המיועד לכך, וזה לך עוד תעבדו את האלוהים בהר הזה השם עם הראש, אומר למשה רבינו אחרי ההוצאה מבית עבדים ולפני ההבאה אל הארץ, יציאת מצרים, קבלת התורה, להגיע לארץ. זה הסדר. שלב ראשון יציאת מצרים, לחלץ מהתומה הזאת, כך כך נולדנו, כך כך נתן תורה, כך כך הארץ. כל זה הילד נולד, עם ישראל נולד בשביל ישראל. בית, הילד לומד תורה וזה וזה. ג' הוא מתחתן. סימן טוב, הוא מזל טוב. כל זמן שהוא קטן, מחזיקים אותו בבית הספר. המדבר, בית ספר. חז"ל משתמשים בביטוי כשחתם מדבר. כילד הבורח מבית הספר. 40 שנה, בית ספר. בעברית מדוברת, הוא עשה לו בית ספר. אז הוא עשה לנו בית ספר במדבר. ואחר כך, נגיעים לארץ. נולד, לומד, ומגיע ליהוד. כן אתה, זה מקביל. הולך וחוזר הוא אל הארץ. זאת אומרת, עברנו עוד פעם. גלות כמו מצרים,
לימוד תורה, משנה, גמרא, מלא מלא, כל המדפים מלאים, ועכשיו חוזרים לארץ. בדבר השם אשר על פני תבל לשבט ולחסד, מה שחוזרים לארץ זה החלטה אלוקית. חשבתי בגלל התנועה הציונית, גם התנועה הציונית היא החלטה אלוקית. השם מנהיג את העולם, כל מה שקורה השם עושה, לשבט עונש ולחסד, דברים טובים וגם שבט, דברים קשים מאוד. מה למשל? שנת תש, השואה. ועכשיו גם יש דברים קשים, נרצחו 28 יהודים הייתי טרוריסטי מהתחלת השנה, אבל זה פחות מאשר בשואה, אוקיי? איי, איי, איי. זה גם פחות מתאונות דרכים, 300 לשנה. זה גם פחות מאישון, 8,000 לשנה. כמובן, כל אחד הוא עולם מלא. בסדר. אבל אמרנו, לשבת. לפעמים הקדוש ברוך הוא מסדר דברים קשים. למה? שאלה טובה, למה? אתה שואל למה, על הטרור או על השואה? על שניהם. על כל פנים, זה לא הנושא כרגע. למה השם עושה? אחר כך, מה אמרים? מתוך רז הכיוון הנשמתי אל מול הציווי האלוקי, על ידי הקדמת נעשה נשמע. כאשר אמרנו נעשה ונשמע, אמר הקדוש ברוך הוא, מי גילה רז זה לבניי שמלאכי השרת משתמשים בו? כאשר הקדימו, אמרתי, אמרו, לא, הקדימו נעשה נשמע. מה פירוש הקדימו? אדם רגיל, תראה, אני רוצה שתעשה משהו. בסדר, אני הולך לעשות. רגע, עוד לא אמרתי לך מה. קודם אני אעשה, אחר כך תגיד לי מה. טוב, הוא יודע מראש. מה שצריך לעשות, המלאך. מלאך בעינה, כן? פקודה, תעשה את זה. המלאך הוא עושה בלי פקודה. הוא שומע, ודאי, המלאך שומע. אבל זה התכונה שלו. אין לו בחירה חופשית. כמו שכתוב על המלאכים. לעשות דברו, לשמוע כל דברו. אותו דבר, אנחנו עם ישראל. נעשה ונשמע. נעשה כי זה הטבע שלנו. אחר כך נשמע. תיאורטית, אנחנו לא צריכים תורה. אנחנו צריכים להקשיב מה שהטבע הישראלי דובר מתוך נשמתנו. לא, אפשר לסגור את הישיבה. יחסוך שיפוץ הבניין, יחסוך כסף, אחסוך הרבה דברים. הבעיה היא שיש לנו גם יצר הרע שמבלבל לנו במוח, ואנחנו לא יודעים מי מדבר, הנשמה הישראלית או היצר הרע. לכן אנחנו צריכים תורה. אני שואל את התורה, מה עם זה? יצר הרע, תוריד. מה עם זה? מעולה, סע. אברהם אבינו, הוא לא צריך תורה. הוא הקשיב
את הבפנים וידע מעשה תורה. אנחנו לא. רז. כן. יש לנו מתחבר עם זה שעניין בעצם לימוד התורה. שמה? בעצם לימוד התורה יש עניין. אם אדם במעלה או אברהם אבינו. לא, יש, גם יש, אתה אומר אברהם אבינו, אם יש ערך של לימוד תורה, איך זה שהוא לא למד תורה? הוא למד תורה. נעשו שני כליותיו, שני תלמידי חכמים, והיו מלמדים אותו תורה. הוא לא צריך ספר, אלא הלפנים שלו מלמד אותו תורה. מי הבפנים אל התורה. אנחנו, הבפנים שלנו הוא משובש. אנחנו מי התורה אל הבפנים. זה בפנים נכון, שקויה. זה בפנים לא נכון, תזרוק. ודאי הוא למד תורה. אברהם אבינו קיים כל התורה כולה לפני שניתנה, אבל הוא למד אותה מבפי. כן? ומתוך הכיוון הנשמתי אל מול הציווי האלוקי. זה הרז. כלומר, הנשמה שלנו היא מכוונת אל הציווי האלוקי. הציווי אלוקי כבר נמצא בנשמה. כמו שהתורה, לפני שהתורה כתובה מדיו על הקלף, היא כתובה בנשמתנו. והנשמה שלנו מכוונת אל התורה. זה רז. מגילה רז זה, זה לא רואים. מסתכל על יהודי, לא רואה תורה כתובה בנשמתו. אני בכלל לא רואה את הנשמה שלו. גם את הנשמה שלי אני לא רואה. רב, כן. איך היה הקמת את זה נשמע גם היום, כאילו גם בתאש כמו פעם? איך היה היום? הגדרה של זה? עם ישראל קם ועלה לארץ. בלי לקבל פקודה. אנשים ריקי תורה. לקחו את הרגליים, התחילו לבנות הארץ. התחילו לעלות לארץ. הקימו מדינה. הקימו צבא. אף אחד לא אמר להם. ריבונו שלם לא אמר להם. זה מתוך דחף נשמתי. לא כולם, יש, עדיין יושבים בגלות, ידוע. זה דחף נשמתי, פנימי. למה הדחף הזה לא היה קודם? זה נקרא בורא כל הנשמות. יש נשמות שהדחף לשיבת ציון הוא שמור בתור געגועים בתפילה. יש דור שהגעגועים האלה יוצאים לפועל. זה נשמות שונות שהשם מסדר. ספר אבן שלמה, הגר"א, פרק י"א. אברהם, האדם הראשון, השם הראה לו דור דור ודורשיו. דור דור וחכמיו. הדור הזה הוא דור כזה. הוא צריך חכמים כאלה, הוא צריך דרושים כאלה, על פי הדור. יש דור של חסד, יש דור של דין, יש דור בגלות, דור פה, דור בית ראשון, דור שני, דור שואה, דור גאולה. דור דור ודור שם, דור דור וחכמיו. הקדוש ברוך הוא לא עזב את עמו, כל דור הוא מביא את דורשיו. חורבן בית ראשון, השם אמר למלאך, תכתוב כתב מוות
על מצחם של הרשעים, מובן, ושל הצדיקים, לא מובן. מה שאם הם הצדיקים? מסביר, בעיניה. הצדיקים הם באמת צדיקים, אבל הם כבר לא מתאימים. אתה מפותח. תן לצדיקים החדשים. הצדיקים הישנים מופלאים, אבל עכשיו משתנה. צריך להחזיר עם ישראל בתשובה אחרי חורבן בית ראשון. לכן תו מוות. לא בגלל שהם רשעים, הם צדיקים, אבל עבר זמנה. דור דור ודושיו, דור דור וחכמיו. אז יש פה הכיוון הנשמתי מול הציווי אלוקי. כן? במעמד הר סיני שם ישראל הקדים נעשה ונשמע. עוד פעם, עוד פעם. במעמד הר סיני שם ישראל הקדים נעשה ונשמע. אז הנעשה זה היה שהם מסכימים לפעול על פי הנשמתם? המעשה, כן. אנחנו מסכימים על פי נשמתם. לא, לא. אחד בא לחברות, תראה, רציתי לבקש שם חשוב. בסדר. אני כבר יודע מה אתה רוצה. לא צריך להגיד. מתוך החלטת הסגולה האלוקית. סגולה. סגולה תמיד האנושית, זה על אלוקים. סגולת עם ישראל, הסגולה הישראלית. התורה כתובה בסגולה הישראלית. על ידי כפיית ההר כגיגית. אתם מקבלים את התורה, טוב, לא, אז חורבן. לא. מה כפייה? מה הוא כפה? כפה את הסגולה הישראלית. מה שאמרת, לכלל אין בחירה. האופי של הכלל הוא כפוי עליי כגיגית. הפרט יכול לומר אני עושה כמו הכלל, לא, אני מתנער מן הכלל, בחירה חופשית. אבל הכלל לא יכול לחדול מיות כלל. כמו שאמרנו, אדם יכול להחליט לא להתנער כבן אדם, אבל הוא עדיין בן אדם. יכול לשיר כל היום, שיר של ביאליק, מי ייתנני עוף, ציפור כנף קטנה. כן, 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 יפה מאוד השיר, אבל אתה לא תהיה ציפור. מי ייתנני עוף, גיטרה, ציפור כנף קטנה, בסדר, בסדר. אתה לא תהיה עוף, וכולם. אז זה כפיית הר כגיגית. כלומר, גאולת ישראל היום היא תוצאה גם מכפיית הר כגיגית. לחץ אלוקי מתוך הנשמה. אחד שומע, אחד לא שומע. בחירה חופשית. אבל זה בפנים. וכיוון שזה בפנים, אי אפשר לעכב. ייקח עוד זמן, עוד זמן, עוד זמן. אז זה הנושא כאן. וסיפור של רבי נחמן, שזה דברי מוסר, בצורה של סיפורים יפים. בת המלך האבודה. המלך כעס, זרק את בת המלך. אחר כך המלך ביקש מהמשנה למלך לחפש את בת המלך אבודה. אז הוא מחפש פה, שם, שם, פה. כל פעם זה מסתבך. בסוף מצא את בת המלך. כיצד מצא את בת המלך? הוא כתוב שם,
זאת לא סיפר לנו רבינו, אבל הוא מצא. למטה כתוב, לא היה אדם שקרא את הסיפור הזה ולא התעוררו בו הרהורי תשובה. המלך זה הקדוש ברוך הוא. בת המלך זה הנשמה. משנה למלך זה אדם. הוא מחפש את נשמתו. אולי ראיתם בפשיעות משנשמתי. האדם, קל וחומר אדם ישראל. הוא מחפש, הוא מוצא הרפתקאות שלמות שם. כמעט מצא את בת המלך. וחטא והפסיד. ואז בת המלך בכתה. ועם הדמעות שלה, היא כתבה את הקינה שלה, שהיא כל כך מתגעגעת למלך, ומשנה למלך, כמעט מצא וזה. בפצ'יילה שלה, פצ'יילה זה צעיף כיסוי ראש, מטפחת ראש. במטפחת הראש כתבה בדמעות שלה את הקינה. אחר כך המשנה למלך מצא את הפצ'יילה עם הקינה שלה. זה הקינה של הנשמה, הבכי של הנשמה שמתגעגעת אל ריבונו של עולם. זה התורה. התורה היא כתובה בתוך הנשמה שלנו. ולכן הערובה שתהיה תשובת האמונה השלמה זה הסגולה הנשמתית. אז ננוח. לא. גם הסגולה הנשמתית היא צריכה עמל. איזה עמל? אמונה. צריך ללמד אמונה. כמובן אפשר, וחייבים, פוליטיקה. ודאי, אנחנו לא נגד פוליטיקה. מפלגה ציונית, דתית, הכל טוב. אבל הפתרון לטווח ארוך זה אמונה. ומעשה, כשהייתי גר בגליל התחתון, קיבוץ לוי, דורן הגליל תחתון, הייתי נוסע כל כמה שבועות לחיפה, לתת שיעור מכון מאיר חיפה. ולפעמים הייתי נכנס אצל רב גדול שם, הרב שמואל דוד מונק, רב סופר חרדי, נטורי קרתא לעומתו ציונים. לשאול אותו שאלות הלכתיות. אמרתי לו, הנה באתי פה לתת שיעור מכון מאיר. הוא אמר בחוסר רצון טוב מופגן, כן, ראיתי את המודעות. אמרתי, מה, זה לא טוב, מכון מאיר, למדי תורה, עם ישראל. מזה לא נעשים תלמידי ישיבות. מזה לא נעשים דתיים. אמרתי, נכון. הרוב לא נעשים מזה דתיים, אבל חלק נעשים דתיים. וגם אחרים מתקרבים. נעשים דתיים, לא נעשים תלמידי ישיבות. כי העולם התחלק לשניים. תלמידי ישיבות וזבל. אמרתי, נכון. נעשים חוזר דתיים, וחלק נעשים תלמידי ישיבות. ואז הקשה קושיה שלא ידעתי מה לענות. תלמיד ישיבה אמיתי לא נראה ככה. תלמיד ישיבה, מקבט, חליפה שחורה, חולצה לבנה. זה תלמיד ישיבה אמיתי. זה תלמיד ישיבה אמיתי. זה לא. זה לא, לא שווה. לא, זה לא. רואים מיד. רואים מיד. מה אני אענה לו? החלפתי אסטרטגיה. אמרתי, ומה כבודו מציע? איך עם ישראל יחזור בתשובה? הוא לא יודע מה לענות. בסוף הוא אמר,
מוכרח להיות. השם יעשה משהו וכולם יחזרו בתשובה. אני בעד. אבל אין סומכים על הנס. וגם יש פרח חופשית. אסר ללמד אמונה שלמה בעד ישראל. למלא עם ישראל. לימוד אמונה. אבל אתה יכול ללמד אמונה כמה שאתה רוצה לגוי, זה לא יעזור. ואתה יכול ללמד לא תגנוב לחתול, זה לא לעזור. זה מהותו לגנוב. כפה עליו תואר תכונת הגניבה. טוב, עד כאן היום הדברים החשובים האלה. עכשיו הגענו לשורה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.